אתה רוצה ללמד את אלברט איך לנהל את העסק שלו, אה? לא, אני בסך הכל רציתי לעזור לייעל את העבודה, בוס. יעיל שתסתום את הפה שלך, יעיל? אבל... לא, בוס. בוא נוודא שזה לא יקרה שוב. הלו, כן, מתי קבענו? כן, אל תדאג, טיפלתי בהכל, הכל מסודר. בוקר טוב, עוד הבית, ראשון לחודש. בוס, הקונה מחכה לך כבר 20 דקות. כן, 10 דקות אני אצלך. זה ילד יפה יש לך פה. אלברט, תחליף לו חיתול. זה לא זמן טוב עכשיו. אני בא. טיפ מספר 1 בניהול עסק מהבית. ניהול זמן אפקטיבי. ואתה אמרת לי שאני לא יודע לנהל עסק.